שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, ואני מזמין אתכם. אני מזמין אתכם להיות מנוי אצלנו. תחתמו ותהיו מנויים. אנחנו נודה לכם על כך, אתם תודו לנו על כך, אני מקווה, ולכולם ייטב הדבר, ואורחנו היום, אסף וול, איש תוכן, איש קריאיטיב, והשיחה תהיה מאוד מרתקת ורעיונות מקוריים ונדירים, אבל לפני כן, צפו איתנו ביחד בפרסומת אחת. הקורס הדיגיטלי ריפוי תזונתי למחלות נפוצות עם הנטורופט אליהו שכטר. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. שמע, בביוגרפיה שלך יש פרשה, הייתי קורא לזה אפס קצת תמועה, או לא תמועה, מוזרה. לי הכל פנים. שיחה ארוכה טרם מותה שהייתה לך עם הגברת שולמית אלוני. מה היה? נכון. קודם כל, זאת דווקא לא פרשה מוזרה, יש באמתחתי פרשות הרבה יותר מוזרות, זה היה בסך הכל איזושהי אנקדוטה די פשוטה. מה שקרה, אני הגעתי אליה לביתה בכפר שמריהו, שזה צריף מאוד מאוד צנוע, ביער הווילות הנובורישיות שם בכפר שמריהו. אני הגעתי אליה בכלל כדי לדבר איתה לתנ"ך, נושא שעניין אותי אז בתור דוקטורנט בחוג למקרא, אני גם מאוד חובב היסטוריה, אז אני פשוט מראיין אנשים בכל מיני סוגיות שמעניינות אותי לפני שהם יעברו מן העולם, לא לשום צורך עיתונאי או משהו כזה, רק בשבילי, נפגשתי עם הרבה מאוד אנשים מעניינים, חלקם מוכרים יותר או פחות, וכך הגעתי גם אליה. כן. דיברנו על כל מיני דברים, על הסכמי אוסלו, הרבה על תנ"ך, שיחה מאוד מאוד מעניינת, ובסוף נפרדנו, באמת אחרי הרבה זמן, יותר משעתיים אני חושב שישבנו, אני לא יכול להגיד שהיא אישה מאוד נעימה, אבל אני מאוד הסתדרתי איתה, היא אישה מאוד מאוד ישירה, אני רגיל לזה מהמשפחה היקית שלי, אז זה לא הייתה שום בעיה, היא תקנה את העברית שלי מדי פעם, ברור, הכל היה ברור. בסדר, ואז כשבאתי לצאת, היא ליפתה אותי לשער החצר, חן שחנה הרכב שלי, מלווה בכלבת הבוקסר שלה, שגם הייתה מאוד מאוד נחמדה ולא הזילה להעיריך בכלל, למרות שזה היה באוגוסט, וממש כשבאתי לצאת והייתי בטוח שכבר נפרדנו, היא ממש שמה את היד שלה על כתפי, אני כבר הייתי בגבי אליה, והיא אמרה לי, אסף, אתה בחור צעיר, אז באמת הייתי צעיר, זה היה ב-2008 אני חושב, אמרתי לה, כן, מה העניין? אז היא אמרה לי, תשמע, אני רוצה שתבטיח לי שתשמור על המדינה שלנו מאהוד ברק. עכשיו, אהוד ברק לא עלה בשיחה, לא משהו קרוב לזה, גם לא הבנתי, אתה יודע, לך בכוחך זה והושע את ישראל, איזה כוח בדיוק יש לי לשמור על המדינה מאהוד ברק, ואז גם לא כל כך הכרתי את אהוד ברק, לא הבנתי מה הסיפור. אגב, פרסמתי את הפוסט הזה בשנת 2019, לפני שהיו עניינים עם ברק, רק נזכרתי בו שוב, היא אמרה לי, אהוד ברק הוא האיש הכי מסוכן למדינת ישראל. משהו במילים האלה. נימוקים. לא, אתה יודע, לא, ראיתי שהיא לא מרחיבה, והיא הייתה מרחיבה כשהיה צריך. אמרתי לה, טוב, בסדר, חשבתי שמשהו איתה לא סגור עד הסוף. כן, היא כבר הייתה מאוד מבוגרת, אבל לא היו סימנים לזה קודם. אני היום בדיעבד מצטער שלא ביקשתי ממנה להרחיב במה מדובר, והיא שוב חזרה על זה ואמרה לי, אהוד ברק הוא איש מאוד מאוד מסוכן. עכשיו, אני גם התפלאתי שהיא לא אמרה את זה נניח על נתניהו, או על מישהו מהימין, היא לא אמרה את זה, אתה יודע, על איזשהו פשיזם יהודי, או משהו שהיה צפוי שהיא תאמר. וזהו, פשוט נסעתי ברכבי משם, מבלי להבין אז למה התכוונה. היום אני חושב שאני מבין הרבה יותר. טוב, שמע, לסיכום שיחתנו, אני שלל דברים. אחד, שמחתי לגלות שאתה שייך לעדה שלי, משמע העדה היקית. כן, כן, אנחנו עדה בין, עדה בין העדות. למה תמיד עדות זה... עדה. אנחנו עדה. זאת עדה שנכחדת, רק לרוע מזל. בסדר, זה לא משנה, אבל אני אומר, תמיד אומרים לי, אתה עדה, אנחנו כל מיני כאלה, הלו, נא לא לקחת ממני את העדתיות. גם אני עדתי. זה אחד. כן, אבל לא בין 2-4. ברור, בין 2-4, מי אני אענה לו בכלל? לכן אני עוד מעט בורח מהאולפן. שמע, 2, שמחתי לגלות עליך שיש לך דוקטורט במקרא. אז פעם בא אני אציג אותך כדוקטורט.
מה לא, לא סיימת? אני לא דוקטור, אני כתבתי דוקטורט עד שנגמרה לי המלגה, ואז לא מצאתי עניין בלהמשיך לכתוב על קוצו של יוד ולחכות לפנסיה, שיאמם לי נורא. מחבל. דוקטורט מכריח אותך לכתוב הערות שאוליים, לא, בכלל לא חבל, אני מאוד מאוד מבסוט שלו. חבל לי חבל, אבל אתה יודע מה, אני מדבר איתך גם על הדוקטורט שלא היה. אבל כתבת, בכל זאת, יש חומר, חקרת. שמע, אני שמעתי בדבריך עוד משפט, אחריו, אם נגיע לתמימות דעים במסע ומתן, ניפרד. אתה אמרת שיש לך עוד כל מיני פרשיות, ככה יצא מפיך. אז אם כך, אני מבקש שבשיחתנו הבאה נדון בפרשיות נוספות. האם אתה מסכים? ודאי, מה, בשביל מה אנחנו חיים? בשביל לחכות לפנסיה בספרייה של האוניברסיטה? אסף וול, כן. אם תרצה בעתיד לדבר הלאה אודות ברק, אני גם שמעתי את ההערה הזו שלך, שהיום אתה מבין כל מיני דברים, אבל זמננו היום תם, ואנחנו נדון בעתיד מצידי גם באותם דברים שאתה היום חושב. אסף וול, אני מודה לך מאוד על השיחה, תודה רבה. חן חן, אתם גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו, ואתם מוזמנים להצטרף אל קבוצת הוואטסאפ שלנו. אנחנו נודה לכם על כך. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.